בכלל את הבן אדם הכי נינוח בעולם, שברגע שיש רעש, זה ממש כמו לחזור לשדה קרב. אני לא יכולה לסבול את זה, כאילו, לא יכולה לסבול את זה, פשוט לא יכולה לסבול את החיים. בדרך כלל, אני סוגר פה את החלונות, החלונות תמיד סגורים אצלנו, הרעש של הציפורים הזה, נגיד, למשל, לא מציק לי, אבל הרבה פעמים אנשים עוברים פה, ואז זה באמת מפריע. אני תרזה פרחי, ואני סובלת ממיזופוניה. מיזופוניה זה איזשהו קושי להתמודד עם צלילים מאוד מאוד מסוימים. ההשפעה של הרגישות הזאת היא ממש עד לרמה של קושי בתפקוד. הנה, עכשיו יש מי שעובד באיזשהו כביש במרחק של קילומטר מפה, זה מטריף לי את המוח. את שמעת את זה? אני, לא רק שאני שמעת את זה, עכשיו אתם פה, אז אני מתרכזת בכם, אבל שזה אני כאילו, אני אשר הולך לקחת את התמים. אם אני מנסה להסביר לאנשים אחרים איך זה הרגיש עבורם כמיסופוניה, אני בדרך כלל אומר להם שזה פשוט ההפך מלהיות חירש, זה לשמוע הכל. כל אחד שסבל מיזופוניה יכול לסבול מרעשים שונים. וואו. הייתה לי בלי החזקה עכשיו. אבל זה לא מעצבן אותך לשמוע את עצמך. בטח שכן. זה יכול להיות כמו אצלי, שזה יותר קשור לאכילה, לעיסה, בלייה ורעשים כאלה, וזה יכול להיות גם אנשים מתעצ'ים, משתעלים, אם זה משהו שחוזר על עצמו, זה כבר מתחיל לעצבן אותי, אני לא יכולה לסבול את זה. לי באופן אישי מפריעים צלילים של אופנועים, צעקות של ילדים. אם אני מדבר עם בן אדם ואני שומע מישהו בחדר מקליט בפלאפון, או אני שומע איזשהו אופנוע עובר, או איזשהו ילד שצוחק מרחוק או בוכה, אז אני אשמע הכל באותה מידה וברמה כזאת שאני כבר לא יכול להתרכז. צעדים, בינבוט, אלוהים אדירים, בינבוט זה הכללה של העולם. שיש רעש של מסעית, אני שומעת את זה כאילו משהו נוגע לי בבשר. זה ממש חוויה פיזית שמישהו חודר את הגבולות שלי. זה לא מספיק, צריך את האוזניות. זה אף פעם לא מספיק. זה הרגיל, זה הקז'ואל. יש עכשיו איזה שכן או מישהו ששומע מוזיקה? אתה שומע את זה? יצא לי הרבה פעמים שנחשפתי לרעשים וכאב לי בחזה, כאב לי בבטן. חוויתי גם התקפי חרדה. זאת אומרת, ממש התנהגתי, כאילו הביא אותי למצב שבו אני צריך להתנהג כמו תינוק שבוכה, שמשהו מאוד מאוד מפריע לו. זה לא קרה ביום אחד להבין שזהו. אין מה לעשות, זה הדבר הזה, ועם זה נצטרך לחיות. יצא הרבה פעמים שהרגשתי שבגלל המיסופוניה אני והבן זוג שלי כנראה ניפרד. אני חושבת על זה שבת זוג שלי במשך 5 שנים הייתה צריכה, היא הייתה קוראת לזה, לא לשתות מים כמו בן אדם. עברתי 19 דירות. לא מעניין אותי, פנסי שמנסי, לא מעניין אותי, שיהיה שקט. התולה הזאת עברה איתי 9 דירות. אני אומרת את זה בחיוך, אבל זה כל פעם מחדש הסטרס הזה. ולמה את עוברת דירות, ותדאגי לחתולות שלך, ואת לא יציבה, ותנסי להיות כמו כולם. התחושות הראשוניות כשאני נחשף לרעש זה עצבנות. זה הדבר הראשון שאני מרגיש. אחר כך תסכול, חוסר אונים, זה כעס על העולם, כעס על עצמי. מחשבות אלימות. מחשבות אלימות. זה נשמע נורא קיצוני, אבל זה אשכרה קורה. אתה כל כך כועס על הבן אדם, מרגיש שהוא עשה לך דווקא עכשיו, שאתה רוצה להעניש אותו. זה לקום בבוקר ולשמוע את המקדחה, וכאילו לדמיין את עצמי הולכת ויורה בזה וחוזרת הביתה. הוא קרה שפשוט לקחתי פטיש ודפקתי על הקיר מרוב תסכול. שהיו רעש מהקירות מלמעלה, וזה הכי בושה, כאילו, ואת עומדת בבית ואת צורחת כדי לא לשמוע את הדבר הזה. התחושה שאתה פשוט חייב להחזיק את עצמך עכשיו בשביל להיות בן אדם נורמלי, ולא לעשות משהו שתתחרט עליו, כמו להרביץ למישהו בגלל זה, או לעשות משהו לעצמך בגלל זה. אני זוכר שהיו לי הרבה פעמים שרציתי לשים קץ לחיי, כי פשוט הייתי מתוסכל כל כך. הייתי שם את האצבעות בתוך האוזניים, הכי חזק שאני יכול. לפעמים הרגשתי שאפילו האוזניים שלי מדממות. הדלת לא סגורה, לא פתוחה בדרך כלל. התמים, אוזניות, מוזיקה מדיטטיבית. הנה, זה רע. זה בואי סגור את הדלת. פה במטבח,
בדרך כלל אני מפעיל את הרעש הלבן, שזה מהקול עתידים. אז אני יכול להיות רגוע שאני לא שומע רעשים. אני חושבת שזה משפיע עליי ביום יום בזה שאני באמת מנסה להתחמק כל הזמן מהסיטואציות שעלולות לגרום לי להגיע למצב הזה. מצד אחד סאונד גורם לי להרבה תסכול, מצד שני אני רואה גם בסאונד משהו שיכול להרים אותי להרבה מאוד גבוהים. כשאני מנגנת על הגיטרה אני מרגישה רוגע שלא מושג באמצעים אחרים. זה לא הולך לשום מקום, צריך ללמוד לחיות עם זה, לא יעזור אם אני אעבור דירות, לא יעזור אם אני אשים אטמים. קח 13 שנה להבין שזה... זה המצב. I could possibly be faded. נהיינו עולם עם הרבה מאוד הסחות דעת, הרבה מאוד רעשים פה ומפה ומוזיקה בקמינים. הייתי רוצה עולם עם... עם פחות רעש, זאת אומרת שהצלילים יהיו מתונים יותר. הייתי רוצה אולי שיהיו מקומות שהם ממש שקטים, זאת אומרת, מין מקומות קונספט עם שקט. יש לך מין חלום כזה של עולם אוטופי, שמישהו בא לשתול להם, מישהו עושה כזה, סליחה, אני מקווה שאני מפריע לך? וואו, זה נשמע כמו חלום. עולם כזה שבן אדם שואל אותי לפני שהוא שותה אם זה מפריע לי או לא, אני יודעת שזה לא יקרה לעולם, אבל זה ברור, זה עולם מדהים. או שפשוט אנשים יבלעו בשקט.